Seven order of the day. Chivon Mashiach. אני נמצא כאן בביקור עכשיו ובא בארצות הברית בקשר למצב המדיני. מה לומר בכל הרדיו, בטלוויזיה, בתקשורת עכשיו לגבי המצב עם האמריקנים, עם הערבויות, מה אנחנו צריכים לעשות וכיצד להתנהג? כפי שמעתי כמה פעמים כיוון שארצות הברית מעוניינת בטבעס ארץ ישראל שהיא הבוקח שום נגד הערביים, כי הערבים הם נגד ארצות הברית, והם מעוניינים שליטי הצלחה בארצות הברית, כי הם לאיראן וקדיצה בזה. אבל שניסענו כאן מחשבות זרות ומחשבות זדדיות, וצריך למצוא מה בהשיר על העניינים שניטשו לאחרונה, וכאן בלבריר זה, על ידי שיבררו, שיינצו הנאומים של הנשיאים של ארצות הברית, איך שנאמו לפני חצי שנה ושנה ויותר, ושם הסבירו בפני כולם ואלו, איך שמוכרח בשביל טבעס כל העולם, כאילו ארצות הברית, שצריך להיות ארץ ישראל חזקה בשביל שלא להניח הספשטוס של סוריה ושל הערבים באיראן וקדיצה בזה, שהם נגד ארצות הברית לא פחות מאשר ארץ ישראל ולא עוד יותר. תודה רבה. וזה קל כל כך להסביר, כאילו שאין צורך לך לשמוע שהוא, כאילו רק למצוא המכתוב איתם של לפני שנתיים ושלוש שנים, ושם כאילו מן המוכן כל העניינים בפרטיות. תודה רבה. להצלחה רבה. יש להתפיס את מאמר במכתב עתיד על דבר זה, אבל זה השתתפו שלי ליסוד ההתרסה. תודה רבה. להצלחה. תודה רבה.